מצלם? אז בוא נדבר על אביב. בוא. אתה עייף מהחיים? לא, ממש לא. אתה? ואתה נהנה מהחיים? לא, אני אינטליגנט. אני לא יכול להיות מהחיים. מי שאינטליגנט לא יכול להיות מהחיים. ואיך זה להתבגר כרוקר בישראל? אני לא רוקר. אני לא רוקר כבר המון זמן. אני לא מאמין ברוקר. אני אפילו יותר פופ מאשר רוק כבר נראה לי. איך זה להתבגר כאומן בישראל? אם אתה לא כמו שלמה או ברי או כמוני או שלום או ריטה, החיים איומים. אני רואה חברים שגדלו איתי ברוקסן ואני ממש בוכה, לא קשה לי. היום זה הרבה פקאג'ינג, זה הרבה להתחדש, הרבה להגיד משהו יותר מעניין, מה לבשת באולפן, איך אתה נראה. זה בלתי נסבל, ואני גם פוגש את זה בעיקר ב-The Voice, בעונה חדשה. אנשים שכאילו סימנו בין הבר מצווה לצבא, גם לעבור דרך שבת ואביב גפן ולשיר משהו, להיות על המוח של The Voice. וזה דוחה, ואני אומר להם את זה. אבל The Voice זה קצת פס ייצור של קריירות אינסטנט חלולות. לא, כבר לא בעיניי. השירים הם קריוקי, כלומר, הם כן, מבצעים... השירים קריוקי, אבל אפשר להתכחש לכמה שמרינה מאוד מוכשרת, או נינת מאוד מוכשרת. נוקיה. באמת נוקיה? כן. אייל גולן ופרץ הופיעו שם לפניך. מה זה אומר עלינו? זו שאלה נורא מורכבת. אני לא... אין לפרצים ולגולנים שום בעלות על אף מקום, על מבנה. מה אתה אומר על פרשת אייל גולן? אייל גולן, וואי, זה מורכב. אני לא אשכב עם בחורה, עם אבא שלי בבית. ברור לך. בחיים לא יקרה. זה לא אפילו לא יתקרב למצב. שלום חנוך זה היה קורה לו? לא נראה לי. לברי זה היה קורה? בחיים לא. לשלמה זה היה קורה? לפוליקר זה היה קורה? בחיים לא. למה? זו התשובה. כי לא. אני אגיד לך משהו אחד, אני אגיד לך את זה יותר בכלליות. אני מרגיש שאנחנו הבאנו לזמר המזרחי בפעם השנייה את המפתחות לרכב. קחו את האוטו, עשו, איפה שבא לכם. עשו, קחו הכל. אני הרגשתי שהאוטו חזר אליי אחרי יום שכל הפח מעוך, מאחורה ישבות זונות, אלכוהול שפוך על כל האור, חתכים באור, כסף בדשבורד, הרסו את האוטו. הם לקחו את המשכות ונכנסו בקיר. למה? כבוד. ואני רואה מהצד השני, ותהיה הוגן וכן תערוך את זה פנימה, עד שלא משתבט. זמר מזרחי, עובד מקסים, הוא לא מעלים מיסים, הוא חרוץ נורא, אוהב מוסיקה, הוא לא שוויצר. הופעתי פעם באילת עם עוד הפקה של זמר מזרחי אחר, והייתה שמעת אותה נערת ליווי בחדר, והיו שם, תמיד זה נגמר איפשהו בהימורים ונערות ליווי. אתה ואביתר בנאי זה אמיתי? זה אמיתי, והנה, זו חברות נפלאה. אני ואביתר היינו פה, היינו בניו יורק, תל אביב, רחובות, זיונים, ג'וינטים, הגלולה עד 7 בבוקר. והילדים שלו לא יראו את זה, אין להם את האפשרות לבחור אפילו. זה לא בסדר, כי הוא חתיכת חרא, הוא נהנה, הוא בחר מהמקום שהוא ראה הכל. והילדים של אביתר יראו עולם נורא מצומצם. שהוא יקרא לזה אלוהים והכל, אבל זה עולם עדיין נורא מצומצם. ובצד השני יש בחירה? לי יש בחירה, כן. לא, לילדים שלך, לילד שלך. ועוד איך? מה יותר יפריע לך, אם יום אחד הוא יהיה חרדי או שהוא יהיה רואה חשבון? אם הוא ימצא את התשובה שלו מתוך חוזק באלוהים, אני אתמוך בו. אפילו עכשיו ב-The Voice הגיע אדם דתי, שכל מיני אמר אלוהים. עכשיו אמרתי לו, תשמע, שאלה אחת לי לך, לקחת פעם טריפ? הוא אמר לי כן. אמרתי לו, מאז? אמר לי כן. אמרתי לו, רס מי קץ להתראות נקסט. מה יכתבו על המצבה שלך?
תכף אשוב. תודה. בכיף.